פרק ז'. וישכם ירובעל הוא גדעון וכל העם אשר איתו, ויחנו על עין חרוד, ומחנה מדיין היה לו מצפון, מגבעת המורה בעמק. ויאמר אדוני אל גדעון, רב העם אשר איתך, מתיתי את מדיין בידם, פן יתפאר עלי ישראל לאמור, ידי הושיעה לי. ועתה קראנה באוזני העם לאמור, מי ירא וחרד? ישוב ויצפור מהר הגלעד, וישוב מן העם 22,000, ועשרת אלפים נשארו. ויאמר אדוני אל גדעון, עוד העם רב, הורד אותם אל המים, ואצרפנו לך שם. והיה, אשר אומר אליך, זה ילך איתך, הוא ילך איתך. וכל אשר אומר אליך, זה לא ילך עמך, הוא לא ילך. ויורד את העם אל המים. ויאמר אדוני אל גדעון, כל אשר ילוק בלשונו מן המים, כאשר ילוק הכלב, תציג אותו לבד. וכל אשר יכרע על ברכיו לשתות, ויהי מספר המלקקים בידם אל פיהם 300 איש, וכל יתר העם קרעו על ברכיהם לשתות מים. ויאמר אדוני אל גדעון, ב300 האיש המלקקים אושיע אתכם, ונתתי את מדיין בידיך, וכל העם ילכו איש למקומו. ויקחו את צדם העם בידם, ואת שופרותיהם, ואת כל איש ישראל שילח איש לאוהליו. וב300 האיש החזיק, ומחנה מדיין היה לו מתחת בעמק. ויהי בלילה ההוא, ויאמר אליו אדוני, קום רד במחנה, כי נתתיו בידיך. ואם ירא אתה לרדת, רד אתה ופורה נערך אל המחנה. ושמעת מה ידברו, ואחר תחזקנה ידיך, וירדת במחנה, וירד הוא ופורה נערו אל קצה החמושים אשר במחנה. ומדיין ועמלק וכל בני קדם נופלים בעמק כהרבה לרוב, ולגמליהם אין מספר, כחול שעל שפת הים לרוב. ויבוא גדעון, והנה איש מספר לרעהו חלום. ויאמר, הנה חלום חלמתי, והנה צליל לחם שעורים מתהפך במחנה מדיין. ויבוא עד האוהל, ויקהו, ויפול, ויהפכהו למעלה, ונפל האוהל. ויען רעהו ויאמר, אין זאת בלתי אם חרב גדעון בן יואש, איש ישראל, נתן האלוהים בידו את מדיין ואת כל המחנה. ויהי כשמוע גדעון את מספר החלום ואת שברו, וישתחו, וישוב אל מחנה ישראל ויאמר, קומו, כי נתן אדוני בידכם את מחנה מדיין. ויחץ את 300 האיש 3 ראשים, וייתן שופרות ביד כולם, וחדים ריקים, ולפידים בתוך הקדים. ויאמר עליהם, ממני תראו וכן תעשו. והנה אנוכי בא בקצה המחנה, והיה כאשר אעשה כן תעשון. ותקעתי בשופר אנוכי וכל אשר איתי, ותקעתם בשופרות גם אתם סביבות כל המחנה, ואמרתם לאדוני ולגדעון. ויבוא גדעון ומאה איש אשר איתו בקצה המחנה, ראש האשמורת התיכונה, אך הכם הקימו את השומרים, ויתקעו בשופרות, ונפוץ הקדים אשר בידם.
ויתקעו שלושת הראשים בשופרות, וישברו הקדים, ויחזיקו ביד שמאלם בלפידים, וביד ימינם השופרות לתקוע, ויקראו חרב לאדוני ולגדעון. ויעמדו איש תחתיו סביב למחנה, וירוץ כל המחנה, ויריעו, וינוסו. ויתקעו 300 השופרות, וישם אדוני את חרב איש ברעהו, ובכל המחנה, וינוס המחנה, עד בית השיטה צררתה, עד שפת אבל מחולה על טבת. ויצעק איש ישראל מן נפתלי ומן אשר ומן כל מנשה, וירדפו אחרי מדיין. ומלאכים שלח גדעון בכל הר אפרים לאמור, רדו לקראת מדיין ולכדו להם את המים עד בית ברא ואת הירדן. ויצעק כל איש אפרים, וילכדו את המים עד בית ברא ואת הירדן. וילכדו שני שרי מדיין, את עורב ואת זאב, ויהרגו את עורב בצור עורב, ואת זאב הרגו ויקב זאב. וירדפו אל מדיין, וראש עורב וזאב הביאו אל גדעון מעבר לירדן.